שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. פלופ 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 פלופ. סוינטלי. אני מתפשט. אבא קריר מתפשט. בכל העולם. יש לי כבר צופים בלונדון, בטקסס, בגרמניה. יש לי צופים בטורונטו. יש בטורקיה, הודו, אקוואדור ואל סלוודור. יש לי צופים בכל העולם. אני מתפשט בעולם. אבא קריר מתפשט בעולם.